אנחנו לא אומה שלמה, אנחנו לא מדינה מלוכדת, אנחנו לא מדינה עם חמלה, אנחנו לא מדינה עם אהבה, כאשר אנחנו לא עושים את מה שאנחנו חייבים לעשות כדי שבני העם שלנו שנחטפו, שהופקרו, שהוזנחו, יחזרו להיות כולם יחד איתנו. אז תודה לכל מי שהצטרף אלינו היום. ב7 באוקטובר חמאס טבח בנו וחטף את אהובינו. אבל מאז ממשלת ישראל עושה הכל כדי להפקיר ולהקריב אותם שם מאחור. ממשלת ישראל בוחרת לעשות פוליטיקה על גבו של מתן וכל שאר החטופים. עושים פוליטיקה במקום להציל את החיים ולהשיב לקבורה את החללים. את גיא אילוז, את פינטה נטפונג, את גיא גלבוע דלל,